אחרי ההפסד לחולון, גלבוע גליל חוזרת לגנר, מקום בו היא לא הפסידה מאז המחזור הראשון. האם היא תהיה זו שתצליח לעצור את החבורה של אפי בירנבוים? 5 שניות לזרוק, בואו נחזיק כדור המון ביד, ואז נשחרר מן שלשה של לית ברירה כזו. 13-9 ראשון לציון. יותר מנסה קצת בכוח, כבר אמרנו גם הוא לא ניצב הפעם ביג גיא בדמותו של ג'וזף ג'ו. שני בליגה בריבאונד התקפה, ראשון בחסרות. רגע, עם קיצ'ן, עם המעבר של טרוויס, אני חושב, אני אראה את זה עוד פעם. חנוכי הצליח בסוף ליד שמאל לגלגל את הכדור הזה לתוך הטבעת. בן דוד, 6 לזרוק, יוטר, 3 על השעון, עכשיו יוטר רואה את זה, לוקח את ברכץ לתוך הסל, גם מצליח ממש. עם הבאזר לגלגל את הכדור הזה פנימה. חנוכי עכשיו עובר שם יפה, תומאס שגם שולח יד מיותרת. עזרה לא מגיעה, מהלך של 3. ההרכב הזה כנראה לא מתורגל מספיק, בצדק. הנה, גם לא הגנתי. לצד השני גלבוע הגליל חוגגת. הוא גם לא טוב הגנתי. לא. גלדסטון, יש לך משהו לספר לנו על בן דוד? יופי של הנעת כדור והכנסת כדור פנימה. גלבוע גליל באזורית עכשיו. גם הרגישו שהכדורים לא כך נכנסים לראשון מעבר לקשת, וקרופורד רק רואה אזורית, מתחיל במטווח שלו. בלי לפגוע במשחק של היום, שהוא מאוד חשוב. ראשון מכוונת ליום שני הבא לגביע. בומן. בהחלט אם הוא רוצה למסור או לזרוק, ומכל זה יוצא עוד איבוד כדור, וזה 4 מול 3 בהתקפה של גלבוע גליל. טרוויס, יפה, יפה, אין לראשון תשובה לטרוויס. אם זו קבוצה שלך, קורטניפרס יורד לנוח קצת. לא, אין לי שום דבר נגדו. לא, רק בגלל המהלך הספציפי הזה. תראי איך הוא מטייל להגנה. אתם לא רואים את זה עכשיו, כיוון שבגלל שהוא מטייל להגנה, הוא אפילו לא היה בזווית התמונה שלכם. 45 השניות האחרונות. הנה, אחוזים של גלבוע גליל משתפרים גם עם השלשה הזו של פרחי. עכשיו גם יותר מצטרף. קל שם במרטין, אבל לא מצליח להזיז. מרטין לא בחור חלש, אתה יודע. תודה רועי. 61-60. חנוכי קורא את המסירה הזו, כדור לא טוב של תומאס. האם מזה קיצ'ן יעשה סל, ענק. דווין קיצ'ן, איזין דה האוס וראשון לציון מחזירה לעצמה יתרון אחרי דקות ארוכות שהיא רדפה אחרי גלבוע גליל. פרחי. ג'ונס שם ממוקם על בן דוד, יבזורי לוקח שלשה מדאונטאון והכדור הזה הולך פנימה. 8 לזרוק, חנוכי. 4 שניות על השעון, כדור ענק של ניצן חנוכי, יוטר אומר תודה, הוא מטביע אותו בעוצמה. יש שם שוב מיסמאץ', ג'ונס מוצא את עצמו מול בן דוד. מנסים לחפש אותו בפנים. קרופורד שם בא לעזרה, הייתה לדעתי עבירה, אבל כך או כך טרוויס לוקח את הכדור ועושה את השוויון. ואנחנו... כדור לא נכנס טוב, תומאס לא מגיע אליו, קיצ'ן הולך עד ההטבעה. איזו תיירות של גיבוע הגליל, אבל יש להם עוד 6.5 שניות לתקן. יבזורי עם הכדור, 4 שניות אחרונות, לוקח זריקה ל3, זה בפנים! הכדור הזה בפנים! לא יאמן! כל מה שיכול לקרות בכדורסל, ראיתם כאן ב9.8 שניות, אבל... עכשיו צריך לראות מה קורה כשהכדור הולך פנימה. לא, לדעתי 0.4 זה נכון. הוא יצא בערך בשנייה מהיד, אולי 2.2. שומר גבוה על הוצאת הכדור של קיצ'ן את בירקץ. הכדור הזה בחוץ לא מצליח להגיע, וגלבוע גליל משיגה כאן יופי של ניצחון.